הקיץ הזה. כתבה ריקי זקן. הקיץ הזה עוף כמו ציפור בשמיים, עוף מעל הים, בטן גב, בטן גב. רק הכחול הזה בעיניים, ועננים לבנים קטנים מציצים. רק הכחול הזה בעיניים של הים והשמיים, הקיץ הזה אפרוס כנפיים. עוף עד השמש והגשים חלום, אומר מקרוב לשמש שלום. רק הצהוב הזה בעיניים, ואני אף בין קרניים. ולשמש שיר אלחש, יפה שלי, אני אוהב אותך כל כך.